de eso. אם כן, אמרנו שכשאדם מסיים תפילה בבוקר, עליו לגשת מחיל אל חיל לבית הכנסת, מבית הכנסת לבית המדרש. עכשיו, שאחרי שאדם התפלל, יכול היה גם לאכול פת שחרית, לפי סעיף ב' בקוף נון ה', למד, עכשיו, לאן, מה הוא עושה? כן, התורה קובעת את סדר היום של האדם מתחילתו ועד סופו. מהו הסדר הנכון? אומר השולחן ערוך, אחר כך ילך לעסקיו. דכל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון, כי העוני יעבירנו על דת קונו. ומכל מקום לא יעשה מלאכתו עיקר, אלא הרי ותורתו קבע, וזה וזה יתקיים בידו, וישא ויתן באמונה. אנחנו נעצור כאן כי זה סעיף ארוך, אז נלמד את הפרטים לאט לאט לאט. אם כן, אנחנו חוזרים. סדר, תפילה, לימוד, עבודה, זה מה שכתוב, תורה ועבודה. מי המציא את זה? הציונים. לא, השולחן ערוך. לא, זה כתוב בגמרא. זה חושבים, זה אנשים. האם הוא המציאו את זה? אתה מבין, המציאו את זה. כתוב השולחן ערוך, זה הרמב״ם מפורש כידוע. אבל כשלא לומדים, כל הזמן מספרים סיפורים ואנשים קונים את זה ולא... עוד מה? עוד מעט נראה שכמובן יש אנשים שכל החיים הם צריכים להדגיש, להקדיש את זמנם ללימוד, זה בסדר גמור. הלאה, נתחיל עם ילך לעסקיו. אומר המשנה ברורה, ילך לעסקיו סעיף א', והנהגת האדם צריך להיות הכל בדרך המיצוע. מה זה דרך המיצוע? זה הדרך הבינונית, דרך האמצע, האמצעית. לא יקמץ יותר מדי ולא יפזר יותר מדי. זאת אומרת, איך האדם ינהג בהוצאות שלו? הרי למה האדם הולך למלאכתו? למה האדם יעסוק בעבודתו? יש הוצאות, כי צריך להתפרנס. עכשיו האדם יגיד, לא, אני לא עובד ובקושי אני אעבוד ואני אסתפק בחצי פרוטה או אני אתן לילדים רבע פרוסה. אז הוא אומר, לא, זה לא הנהגה טובה. הנהגה אדם רגיל, מדברים על אדם רגיל. אנחנו לא עסיק עכשיו כרגע במידת חסידות. אנחנו אומרים במציאות הרגילה של האדם, שכמעט כולם זה ככה. אסור לאדם להיות יותר מדי קמצן. כי זה גורם בעיות. אם אדם מנסה להתכמת וזה וכל פרוטה וכזה, זה גורם לבעיות. גם ההפך, שאדם מבזבז את כספו בשטויות ודברים שמיותרים והבל הבלים ובטלים, גם זה כמובן לא טוב, צריך דרך האמצע. והוא אומר, וכן בכל המידות. הרמב״ם כידוע שיטתו המפורסמת היא שהאדם צריך ללכת בדרך הבינונית, כי כל קצה מבטל אפשרות אחרת. מה הבעיה בקצה? כשאתה בקצה, אתה לא נותן מקום לדברים אחרים. זה הבעיה של הקיצוניות. הרבה אנשים מצדיקים קיצוניות, כי זה נטיית נפש אצלם, והם מנסים להסביר שזה טוב. זה לא טוב. מישהו עשיר ינהל, מישהו עשיר ינהל את חייו בעושר בלי בזבוז. כתוב שהוא ילך לעסקה בכל אופן. נכון, מה אתה חושב שהעשירים לא צריכים לטפל בעסקים? צריכים לטפל בעסקים יותר ממי שלא עשיר. מרבה נכסים, מרבה דאגות. לא, אבל יש אלו שאומרים אני לא צריך לעבוד, אני
יש לך במה להתפרנס? ירשתי. כן, השאלה הגדולה היא מה אתה עושה מהזמן שלך. בסדר, ירשתי, יש לי כסף, הצלחתי, סטארטר. אני הולך לישיבה כל היום. מה זה אומר? אני לומד תורה. מה? אני לומד תורה. אם אתה לומד, נפלא. לא, אבל זה סותר השולחן ערוך. לא, עוד מעט אנחנו נראה שעל זה מתייחס המשנה ברורה בסעיף האחרון בביאור הלכה. אתה, מה שבוודאי לא טוב זה שאדם יהיה בטלן. זה ודאי לא טוב. שאדם יהיה בטלן זה גרוע מאוד, זה גם יקצר את חייו, חס ושלום, שאדם יהיה בטלן. אבל אם האדם יכול לפנות את זמנו ללימוד תורה, מה נבוא אליו בטענות? מה שרציתי להגיד שבשולחן ערוך לא מדייקים. כי בשולחן ערוך, נכון, אתה צודק. בשולחן ערוך, אגב, אם אתה מסתכל על תקופת התנאים והמוראים, אתה רואה שהם עסקו במלאכה. הם עסקו במלאכה. אבל ברוך שיש דבר כזה שאדם יקדיש את זמנו לתורה. תורתו אומנותו זה לא המצאה של עכשיו. השאלה מה התנאים לזה? כן, השאלה מה התנאים לזה? גם יש עוד דבר אחד, האם אדם לא צריך לעסוק בבניינו של עולם? זו עוד שאלה. בסדר, התורה זה גם בניין העולם. עוד מעט אנחנו ניכנס לדברים האלה שאתה שואל, ידידיה. אז הוא אומר, מכל מקום צריך ללכת בדרך האמצע. רק הגאווה, וכן בכל המידות, רק הגאווה והכעס יתרחק מהם עד קצה האחרון. כמו שאמר הטענה, מאוד מאוד עבה שפל רוח. וכן בכעס יזירו חז"ל, הרבה עליה. מעניין, למה הוא מתחיל בעניין המידות בדרך האמצע ובדרך של הרמב״ם, מה זה כמו לכאורה? זה קשור לעניין. כי הוא, אתה לא מבין שולחן ערוך, אחר כך ילך להעסקה. אוקיי, למה? דכל תורה שאני עם המלאכה סופה בטלה. אוקיי, אז זאת אומרת חייבים מלאכה, כי המלאכה תקיים את האדם. אז יגיד האדם עכשיו כמה לעבוד, אז הוסיף השולחן ערוך לא יעשה מלאכתו עיקר אלא ארעי ותורתו קבע. אז אולי רבותיי, אצלי בבית אוכלים פרוסת לחם וזית אחד ביום. אז אומר לו, לא, כשאדם צריך להעריך כמה הוא צריך להשקיע במלאכתו, הוא צריך להיזהר מי להיות קמצן מדי, וגם צריך להיזהר מי הפוך. ויכול להגיד, שמע, רמת החיים שלי זה כל יום 3 קילו בשר. זה, אדוני, גם נקרא לא דרך האמצע. כלומר, פה, בניגוד לדברים הרים פה, אם אתה שם לב, יש פה עניין של הנהגה. יש קצת הבדל בין הלכה לבין הנהגה. למה? אם אתה שואל אותי מה צריך להיות השיעור של אכילת לחם כדי להתחייב ברכת המזון כזאי, עכשיו אתה בא ואתה שואל אותי שאלות בהנהגה. שאלות בהנהגה זה כבר יותר בעיה. למה? כי הדבר משתנה לפי האדם, המקום והזמן. לפני 80 שנה אני לא יודע אם מישהו היה מקרר. מקרר. היום אדם ילך ללשכת הסעד ויאמר אין לי מקרר, הוא נחשב כאדם עני. אז מה קרה? זה דבר ראשון. דבר שני, ידידיה שאל שאלה, מה דינם של אנשים עשירים? ילך לעסקיו, לא ילך לעסקיו. זאת אומרת, אתה רואה שבענייני הנהגה הדברים הם כבר בפרמטרים משתנים. הם לא מצב שאתה יכול להגיד כזאית כבשה, אכילת מצה ביום בליל פסח, 4 כזאית. זה לא ככה, זה דברים, הם שייכים להנהגה. דרך האמצע, דרך האמצע, זה פשוט, זה קל לקבוע דרך האמצע? אתה חושב שאתה לוקח מטר ואתה בודק את הדרך האמצע במידות? למה מידות נקראות מידות?
מה? זהו יפה, יפה, יפה דוד. עשית יפה. דוד עשה ככה. זאת אומרת, זה מידה, זה דבר משתנה. זה דבר משתנה. מידות זה כוחות הנפש. כוחות הנפש צריכים להתגלות. איך הם מתגלים? הם צריכים להתגלות במידה. אז כמו שאומר הרמב״ם, הקצוות לא טובים. עכשיו אני אתן אפילו דוגמה בנושא של גאווה וכעס. פה הוא אומר צריך להתרחק מן הגאווה עד הסוף. ככה הוא כותב בספר המדע. אבל בשמונה פרקים הוא כותב כל קצה לא טוב. אז תחליט. אז יש הבדל. יש הבדל. לא, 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 לא. גם על הגאווה. לא, יש הבדל. אין דבר כזה להיות קצת גאוותן. אבל מצד שני, אתה יכול לחשוב שבאמת עזיבת הגאווה לגמרי זה להיות בזוי בעיניך. ויש אנשים שבאמת מתנהגים כאילו הם לא שווים כלום. עכשיו, זה בעיה גדולה מאוד. אם אתה לא שווה כלום, אתה לא גם תעשה כלום. אבל תראה, איך כמוך? אתה צריך להיות אותך. את עצמך, אבל אתה גם לא תעשה כלום. יגידו לך, שמע, אתה יכול... שמעתי שיש לך קשר, זה, אתה יכול לעזור? לא, אני כלום. בסדר, אוקיי, זה בעיה. תפנה לרמטכ"ל, הוא מאוד ענב, אתה יכול להכין מלחמה? לא, אני כלום. זה לא עובד ככה. זאת אומרת, צריך להיזהר. קצה, קצה לא נכון הוא קצה לא טוב. זה בכל התחומים, גם אגב הכעס, הוא אומר שעל דברים גדולים אפשר לחוס. אז מה זה דברים גדולים? או בחינוך אפשר לעשות את עצמך כאילו כועס. זאת אומרת, אתה לא כועס כי למדת לא לחוס. אבל מצד שני, לפעמים באופן חינוכי, אתה רגיד, לא יהיה דבר כזה. אתה בכלל לא אבל אתה עושה כאילו, כי אנשים ככה יזהרו. טוב, הלאה, אחר כך ילך לעסקיו. דכל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. בוא נראה מה אומר החפץ חיים בביאור ההלכה. ביאור ההלכה למטה. כוכבית. מצאתם? לא, סופה בטלה וגוררת עוון. זה אחר כך, דוד. כתבו הספרים... שזהו נאמר לכלל העולם. הספרים, הכוונה שהפוסקים והחכמים שעסקו בבעיה הזאת כתבו שמה שכתוב בו בשולחן ערוך זה לכלל, שאין כולם יכולים לזכות לעלות למדרגה רמה זו, להיות עסקם רק בתורה. הסכם, להיות עסוק ב... אדם לא יכול להיות... רוב העולם זה לא המדרגה שלהם. להיות עסוקים רק בתורה לבדה. אבל אנשים יחידים יוכל להימצא בכל עת באופן זה. אבל יש כן אנשים בודדים, יחידים, הכוונה זה לא הכלל, שהם יכולים להקדיש את כל זמנם לתורה. וזהו שאמרו בברכות למדבר, הרבה עשו כרבי שמעון בר יוחאי ולא עלתה בידן. רצה לומר דווקא הרבה. כלומר, אתה לא יכול לקבוע את זה כהנהגה לכלל, שכולם לא יעבדו וכולם ישבו וילמדו רק תורה כל היום. זה לא מתאים לכלל. למה זה לא מתאים לכלל? יש לה רוזה הרבה סיבות. לא כולם, קודם כל, יש להם רצון כזה פנימי. דבר שני, לא כולם יש את הראש בשביל זה. דבר שלישי, מה יהיה עם העולם? מה יהיה עם העולם? העולם יעזוב. למשל, ניתן דוגמה. כתוב שמי שמשחק בקוביה פסול לעדות. מה זה משחק בקוביה? הוא משחק מזל. משחק מזל. זורק את הקוביה,
וכל היום יושב ומשחק בקוביה. בסדר? עכשיו, רבותיי, יש הרבה סיבות למה כתוב שהוא פסול לעדות. אחד מן הסיבות, הוא לא עוסק ביישובו של עולם. מה זאת אומרת? מרוויח כסף בלי לעשות כלום. עכשיו, הוא לא מוסיף לבניין העולם. העולם צריך שיבנו אותו. לא לטעו ברעה. זה בזבוז. אתה לא בונה את העולם. אבל אין לי בעיה של פרנסה. אני מרוויח מיליונים בקזינו. גועל נפש. אתה מרוויח כסף בלי לעשות כלום. על חשבון של האחרים. אנחנו מכירים אנשים שאיבדו הכל בזה. ולא רק זה. הכרנו פעם אדם שהייתה לו, היה לו סופר, מה זה מצליח? חבל על הזמן. יום אחד הלכנו לקנות, סגור. אמרנו, מעניין. הוא סגר, הוא מאוד מצליח. מצליח, ופתאום סוגר, לא אומר לנו כלום, כי היינו קליינטים אצלו. לא, אחרי כמה חודשים, דרך אגב, שהוא אומר, דיברנו על זה, שמעניין, מוזר, בן אדם הזה הלך, סגר את הסופר, אומר, אתם לא יודעים מה שקרה עם הבן אדם הזה? הוא הפסיד את כל הכסף שלו במשחקים, מחר את הסופר, מחר את הבית, התגרש מאשתו. בזה זה נגמר. בזה סוף פסוק. לא נשאר כלום. אתם מבינים? אז זה לא מתאים לרוב העולם, אבל יחידים כן. והקדוש ברוך הוא בוודאי ימציא להם פרנסתם ליחידים האלה שמקדישים את זמנם לתורה. וכן זה כתב הרמב״ם בפרק י"ג מלכות שמיטים ויובלות, ולא שבט לוי בלבד. כלומר, שבט לוי מופרש, הקדוש ברוך הוא הפריש אותו לתורה. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה התפקיד של שבט לוי. לכן הם גם לא קיבלו אדמות בארץ ישראל. הם לא קיבלו שדות, חלקים, כדי שיהיו פנויים ללמוד וללמד. אז שם הרמב״ם מוסיף שזה לא שמור רק לשבט לוי, אלא לאנשים מיוחדים. רבנים, תלמידי חכמים, צריכים, עם ישראל בלי זה כלום. בלי תורה, עולה, הלכנו, גמרנו. בלי תורה, אנחנו עבודים. נגמר הסיפור. לא מסתמך המחלוקת בינינו, מה? לא, לא. לא, זה, טוב, זה נושא ארוך עכשיו. זה נושא ארוך. באמת, האם זה, כתוב בפורש שזה לא הרבה. הרבה רצו לעשות כרבי שמעון בר יוחד. ובפרט, אם כבר נמצאו אנשים, אז אומר המשנה, ועוד משהו, ובפרט, אם נמצאו אנשים שרוצים להספיק לו צורכיו כדי שיעסוק בתורה, בוודאי לא שייך זה, ויסחר לזבולון יוכיח. זאת אומרת, בפרט אם אדם אין לו מה לדאוג על פרנסתו, כי מישהו מוכן ואומר, עד רבה, אני תשמע הראש שלי בעסקים, אבל אני רוצה גם זכויות, אז אני מוכן לפרנס מישהו שישב ילמד תורה, ואנחנו נתחלק בזכויות, כמו שקרה בין יששכר וזבולון. ובברכות של משה רבנו הוא מקדים את זבולון ליששכר. הוא מקדים את זבולון ליששכר בברכות. קודם בירך את זבולון, אחר כך בירך את יששכר. אפשר להעיר, זה עניין של לוי, שבט שמופרש ללימוד תורה, אבל גם להוראתה. כלומר, הוא עושה את זה לצורכי שירות הוראה ושירות של כל העם. נכון, זה לוודאי. נכון, מה שמאיר אליעזר זה מאוד חשוב, שאל תמנע טוב מבעליו. מה שהקדוש ברוך הוא הפריש את שבט לוי ואת הכהנים, זה לא לטובת עצמן, שיהיה לי חלק לעולם הבא. אני מסודר, אני כל היום יושב ולומד גמרא. אתה שליחות, יש לך שליחות, אתה צריך ללמוד תורה באותה מסירות נפש שהחיילים יוצאים לקרב. וכמובן, כשאתה משרת את האומה, אז אתה לומד על מנת ללמד, ואתה מרומם את העם.
בלימוד תורה שלך, גם באופן סגולי וגם באופן גלוי, וגם באופן סגולי וגם באופן גלוי, שאתה פועל לטובת העם. מה עושים הכהנים, מה עושים הלוויים? הם בתוך העם. למה היו 48 ערי לוויה? למה? ככה בני ישראל שנכנסו לארץ היו צריכים לתת 48 ערים בארץ ישראל ללוויים ולכהנים. למה? כדי שיהיו מפוזרים בעם. לא, אני שואל הלכה, אני צריך עכשיו לרוץ לבאר שבע. אני צריך מישהו לידי, מישהו שיעשה את כל העבודות. אני צריך שוחט, אני צריך מועל, אני צריך רב, אני צריך פוסק, אני צריך מישהו שילמד אותי תורה, מיד לידי אני רוצה. כי אחרת האדם יש לו תירוץ. למה אתה לא לומד רחוק? למה אתה לא שואל, אין לי רב? זה לא, זה מצב לא נורמלי המצב הזה. ולפעמים לצערנו הרב, אנחנו רואים את המצב הזה. לומדים. בסדר, ואיפה העם? אשרי העם שככה לא. צריך שהם אלה שזה, הם לקחו על עצמם. מי שלוקח על עצמו להיות עסוק בתורה כל היום, הוא גם לוקח חיות, הוא לא לוקח רק זכות. זה לא רק זכות, זה החיות, זה חובה, זה התפקיד שלך. אבל רב, אי אפשר, זה כל כך, סליחה, להגיד ככה, זה כל כך לא מדויק, עד כדי כך שאי אפשר לצאת מהמחלוקות. כי כל אחד יכול להתבסס על זה, להגיד אני מתנדב כלוי, אני לומד תורה, והשני יגיד אבל כתוב בהלכה שצריך לעסוק במלאכה, לעסוק בעסקים. אז אי אפשר, זה לא, זה... אני כבר אמרתי היום שאנחנו עסוקים בהנהגה. הנהגה זה שונה מהלכה. ואחד מן הבעיות זה שאתה יכול גם לנצל, נכון, אתה צודק. אבל יכול להיות שבאמת, זה לא, כל מה שקשור להנהגה, זה לא אותו דבר. אתה אומר, כל אחד יכול לנצל לצאת מן המחלוקת. אני לא רוצה לצאת מן המחלוקת, אני רוצה לקבוע דרך אידיאלית. אבל דרך אידיאלי, אם היו נותנים לי את המפתחות של העניין הזה, אני לא הייתי יודע איך לדבר. אתה לא. לא, אבל... ראש ישיבה, כן. זה התפקיד שלו. מה התפקיד של ראש ישיבה? התפקיד של ראש ישיבה זה לא רק לקבל תלמידים. לקבל תלמידים בישיבה, שתהיה לך ישיבה גדולה, ולתת להם לאכול בצהריים, זה לא התפקיד שלך. התפקיד שלך זה לבנות אנשים בצורה נכונה. שהגישה שלהם לחיים תהיה נכונה. אז ראש הישיבה צריך לקרוא לתלמיד שלו, אומר, מה אתה, כמה אתה פה זמן פה בישיבה? אז אני פה 5 שנים. תשמע, זה מספיק. מה? זה אמרתי לך, זה מספיק. לך לעבוד, לך לצבא. אתה שמה, תגיד לי, למה אתה לא מתחתן? איך מתחתן? זה התפקיד. התפקיד זה לא רק לקבל תלמידים. אני תמיד מזכיר מה שהיה כתוב בכניסה לישיבת חכמי לובלין. ישיבת חכמי לובלין, עד היום הבניין קיים. עד היום הבניין קיים. תרשום לפניך. לובלין. תרשום, לובלין. עד עכשיו הבניין קיים. שש קומות. מי היה שם? בלובלין. בלובלין. בפולין. עכשיו, מי היה שם ראש הישיבה? הרב מאיר שפירא, מי שיסד את הדף היומי. הוא הראש הישיבה. עכשיו, מה היה כתוב בכניסה לישיבת חכמי לובלין? לכו בנים שמעו לי. אז מישהו הלך לראש הישיבה, אמר לו, אני לא מבין מה קורה פה. באים לישיבה, אתם אומרים לכו? אני לא מבין, מה אתם עושים פה? תגיד, ברוכים הבאים, אתם יודעים, בכל מקום, ברוך הבא בשם השם, הגעת לזה, פה אתה כותב לי לכו בנים שמעולים, מה קורה פה? אנשים באים, אומרים לכו, אתה יודע, מה יודעים מה אנו? הוא אומר, אצלנו בודקים אם הצלחנו עם התלמיד כשהוא הולך, לא כשהוא בא. כשהוא בא זה עוד לא הצלחה. אצלנו בודקים את התלמידים כשהם יוצאים מכאן. מה הם יעשו? איך הם יתנהגו?
יישארו בני תורה, לא יישארו בני תורה. יהיו אהובים על הבריות, לא יהיו אהובים על הבריות. יקדשו שם שמיים, לא יקדשו שם שמיים. בזה אתה בודק את התלמיד. זה התפקיד של ראש הישיבה. מה התפקיד של ראש הישיבה? תפקיד של ראש הישיבה זה לקבל תלמידים. יש לי ישיבה ענקית. אז מה? מה קורה בתוך הישיבה? מה עושים התלמידים שלך? מה הם פועלים? זה אותו דבר. ראש השבט, מה היה תפקידו? לתת תפקידים. שרי עשרות, שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, כל אחד יודע, מכוון. זה התפקיד של הרב, זה לכוון את התלמידים שלו. אז פעם אתה אומר לאחד, אתה אל תזוז מן הישיבה, אוי ובוי לך. למה? כי אתה גאון. אתה תהיה הרב הראשי. אני לא רוצה שתזוז מפה. עם ישראל צריך אותך. יום אחד אתה צריך את כל הפסקים, צריכים את כל הפסקים. שמעתי שיהיה סיפור כזה עם הרב עובדיה יוסף כשהוא היה צעיר. הרב שמעתי. בחנות. בראש הישיבה הוא אמר לו, אני אבוא במקומך. כן. אתה תלך, אתה תלך. זה כתוב בעמודיה. אתם מבינים? הנה, אז עם ישראל מה הרוויח? גאון עולם. אז זה תפקיד של הראש הישיבה. אבל מצד שני, מה הוא יכול לראות? תלמיד, כל היום שותה תה. מה אתה עושה? אני בודק איך שותים את התה. זה אדוני, בשביל זה אתה לא צריך להיות בישיבה. לפי מה שאומר הרב, זה רק הרב בישיבה שיכול להחליט. זה התפקיד של הרב בישיבה, זה התפקיד של האדם ללמוד ישר, להיות ישר עם עצמו, זה הרבה דברים. מה, הרבה אנשים למדו תורה ולא עבדו? לא התפרנסו? מה קרה? זה הפכו את הדבר הזה כאילו ככה. מי שעובד לא לומד, זה כלל גדול, ומי שלומד לא עובד, כלל גדול. זה מה שהוא אומר. הרבה עשו כרבי שמעון בר יוחאי ולא עלת בידן. למה? אתה לא רבי שמעון בר יוחאי. אתה רבי שמעון בר יוחאי, אתה דומה לו, אתה יושב כל היום, לומד, מוסר את התורה. אם צריכים אותך, לא, לא, אני עסוק. מה אתה עסוק? בשביל מה? מישהו פעם סיפר לי שהוא היה צריך מישהו שיבוא להגיד דבר תורה בסעודת מצווה. הוא פנה, לא יודע לכמה תלמידי ישיבה, אמרו לא, לא, אנחנו לא. מה לא? מישהו צריך שיבוא להגיד דבר תורה, דבר תורה. אתה לומד כל היום, אתה לא יכול להביא דבר תורה בסעודת מצווה? לא, לא, אומר, לא מצאתי, לא הצלחתי. לא מצאתי, מישהו פנה אליי. אולי אתה יכול להגיד לי, לעזור לי למצוא מישהו שיבוא להגיד דבר תורה בסעודת מצווה. מה קרה? תזכה את העם. מה זה, התורה היא שלך? למה, התורה היא שלך? של מי התורה? בוא תלמד. של מי התורה? כל הלומד על מנת ללמד. אגב, דייקתי משהו מעניין. זה בעקבות כמובן המהר"ל. המהר"ל אומר, כל הלומד ללמוד על מנת ללמד, זוכה ללמוד וללמד, וכל הלומד על מנת לקיים זוכה ללמוד ולקיים ולעשות. שואל המהר"ל, רק רגע, פה דיברת על שתי דרגות, כל הלומד על מנת ללמד וכל הלומד על מנת לקיים, אבל דילגת על השלב הראשון, כל הלומד. הבנתם מה שאנחנו שואלים? כתוב במשנה, כל הלומד על מנת ללמד, או כל הלומד על מנת לקיים. ומה כל הלומד? אין דבר כזה. אין דבר כזה. נכון, אבל תורה לשמה, זה שאם יום אחד מישהו יבוא ותגיד, תלמד אותי מה שאתה למדת, אתה תהיה כן מוכן. אם אתה יודע, אם אתה לא יודע, אתה לא יכול להגיד, בוא תלמד אותי, אני יודע מה, תוספות על הגמרא. אני לא למדתי תוספות על הגמרא. פעם ראיתי מישהו שנותנים לו לתת שיעורים, הוא ישב עם הבן שלו, שמעתי אותו מלמד את הבן שלו תוספות, אמרתי לו, סליחה, אני מצטער, אבל אתה טועה, זה לא מה שתוספות אומר. הוא אומר, באמת? לא. אומר, זה לא מה שתוספות אומר. אם אתה יודע, אבל אם אתה יודע, מה קרה? הלומד על מנת ללמד. אין דבר כזה, זה לא שלך. התורה היא לא שלך. היא לא שלך. זה לא הרכוש שלך, התורה. תורה ציווה לנו, משה,
מורשה קהילת יעקב, היא של כולנו, היא לא שלך. כאילו אדם לומד תורה, זו התורה שלי. מה התורה שלך? תורה שלך? מה אתה גרת? קנית את זה? מה, היית לבד בהר סיני? התורה ניתנה לעם ישראל. זה אחד מן הדברים שנבדקים. זה אחד מן המפעלים אגב הגדולים של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. הוא אמר לכולם, קדימה, לכל בית כנסת, אני רוצה לראות אתכם, בכל בית כנסת, בכל מקום, תלמדו גם אם... לפעמים זה קצת קיצוני, כי אנשים בקושי יודעים לקרוא, כבר מתחילים... אבל יש עיקרון, התורה היא לא שלך, התורה היא של עם ישראל, היא לא שלך, זה לא רכוש פרטי שלך. אז הכל מתחיל מן הגישה. עכשיו יבוא אדם, אומר, תשמע, אני לומד 20 שנה, לא זז מן הישיבה, כי כיום אחד הוא יפתח את פיו כמו רבי עקיבא. שאל שאלה בית המדרש, אף אחד לא יודע לענות. למה? כי הוא הכין את השאלה 13 שנה. זה בעיה, אתם מבינים? 13 שנה אף אחד, הוא כבר לא, אף אחד לא יודע לענות. אז נכון, אם אדם אומר אני מתכונן כי יום אחד אני אבוא ואני אוכל להביא לעם ישראל תורה גדולה, עד רבה. אבל הכל מתחיל מן הגישה. זה עונה גם לשאלה שלך, זה לא עניינים פרקטיים, מי ילמד, כמה ילמד, איך ילמד וכו'. זה עניין של הנהגה. הכל צריך להתחיל מן הכוונה הנכונה. כשאתה ניגש לתורה, תתחיל מכוונה נכונה, בעזרת השם. זהו, כולי עסקים. מה, זה מחפש, מה, כה יגדיל תורה בידי?